טוב, אתה מוכן? אתה מוכן? כן, 3, 4. שלום חברים! שלום חברים. כאן סיימון ועידו בעוד סרטון חדש. מה? מה אמרת עכשיו? מה אמרת עכשיו? יאללה, נו. טוב, אני הורדתי לנו פה את המוד של המפה של פיטר גריפין, שאנחנו נתחיל על S++, שזה השלב הכי קשה. אז עידו, אתה מוכן? אני מוכן לכל אחי. Let's go! Oh my god! Oh shit! Oh shit! מי זה? מה נופל שם? מה זה? מה זה? חשבתי זה מפלצת, זה פשוט כדור. בוא לפה, אני מזמין לנו פנסים. מה זה הכדור הזה? לא יודע, לא יודע. אני מזמין לנו שתי פנסים. זה מוזר. טוב, איפה אתה? למה יש גשם? אוי ואבוי. או שיט. יורד גשם. אפשר לעבור כאן? כאילו אנחנו נמות אם אנחנו נעבור. כאילו נראה לי אפשר לעבור, כן. זה נותן את האפשרות. לא יודע. איפה מגיע המשלוח תמיד? שכחתי. למה יורד גשם? אחי, זה עולה למעלה, נראה לי זה... צריך לעשות את זה מהר. איפה המשלוח? לא יודע, איפה המשלוח? או שיט, יש פה כלב! וואי, המשלוח רחוק. רוץ, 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 רוץ. איפה המשלוח? הנה, הנה, הוא פה למעלה. עידו! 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 לא, לא, לא! נייס, הצלחתי. למה זה באוויר? גם אני פה הצלחתי. איפה אתה? קח. קח מנה. הצלחתי. בוא. וואי, הוא עולה! הוא עולה! איך הם עולים? אני לא יודע, עידו, בוא אחריי, תהיה מוכן. קופצים, 3, 4. גו! רוץ! כנס! אוקיי, דיים. אתה שומע אותי? אני לא חושב שנוכל לצאת מפה. הכל טוב. פיקו. פיקלס! היי, old phone! Let's go. Hello, who's this? וואו, סתכל, הורדתי את המוד שזה מראה את הפוטסטפס, אתה רואה? איירוואש. אתה רואה את הפוטסטפס? מגניב. כן, ממש נחמד. יש פה פייר אקזיט, הוא מזויף או אמיתי? אני חושב שזה מזויף, אתה תמות. ייתכן. אחי, זה המפה הכי קלה בעולם. אני חושב, לא יקרה פה כלום. למה יש 2? תלך מפה. אחי, מה he's זה? gonna sweep you. זה לא זה. He's gonna sweep. מה אני שומע? מה אתה שומע? אחי, אני שומע את דת קרקר. זה ענת קרקר. איפה הוא? עכשיו בוא נחזור לראות. איפה הוא? אתה מפחיד אותי. איפה הוא? אחי, זה נשמע ממש קרוב. אני יוצא. קוסמק! טוב. סיימון? מה שהוא לא יודע, אני, מה אני יכול לעשות? אלי הוא מת. אני יכול לעשות עליו פרנק. הוא מת. אני הורדתי מוד שהוא לא יודע איזה מוד זה, ואני הולך להפוך להיות סיימון? מפלצת מבלי שהוא יודע את זה. מגניב. רגע, איזה מפלצת אני אהפוך להיות? סיימון? איזה מפלצת אני אהפוך להיות? סיימון? איזה טוב! אחי, היה שם פנאף. מה? היה פנאף? אחי, היה שם פרדי, אחי. What the fuck? Deceased. אחי, היה לנו, זה היה מטומטם. מפה קלה. מאוד קלה. עכשיו אין לנו פנסים, איזה כיף. וואו, אז פשוט מתחילים את המשחק, נכון? נייס. איזה כיף. כן.
איזה מגניב זה שאנחנו בבמה של פיטר גריפין, אבל בחיים שלי לא ראיתי פיטר גריפין. פיטר גריפין. לא ראית פמילי גיא? לא. פיטר שלרפברלס. אין סיכוי שלא ראית או ביוטיוב או בטיקטוק. לא, ברור שראיתי ביוטיוב בטיקטוק, אבל בתור סדרה לא. מה זה? אין לנו פנסים אחי, הלך עלינו, אני באמת לא צוחק. מה זה הכל? מה זה? אני לא רואה כלום. שומע? תיקח ותברח, תיקח כל מה שאתה יכול. תיקח ותברח. היי, וואו, יש פה מלא דברים. רגע, אני חוזר להתחלה, להחזיר את המנוע. הצעדים האלה ממש עוזרים. עידו? עידו? אני שומע. What do I hear? אומייגאד. איפה אתה? פה. לא היה שם כלום? וואי, לא רואה כלום. מה יש לך? מה לך יש, אחי? אתה פותח וסוגר את הדלת. היי! אני לא יודע אם זה... רוץ! בוא, עידו! בוא לפה, בוא למטה. לא משנה! צא! אין לי כלום אבל, אין לי כלום. לא הבאתי כלום. תהיו בשקט. הוא לא שומע אותנו. הוא לא שם. כלב אפס! אחי, הוא לא עשה לך כלום. הוא בס אינסיין. אתה בסדר? רגע, למה יש פה כל כך... הוא עשה פה ספון. למה הם הולכים? תהיה בשקט. אחי, הם עשו... צא! מה זה היה? מי זה? What the fuck? מה זה היה? What the fuck? בוא נעשה סקילס, יש סקילס? יש סקילס. נייס, יש סקילס, מה אנחנו צריכים? סטמינה, לא? סטמינה נראה לי שאפשר. בוא נשים סטמינה 5. סטמינה 5 ו... health regen 1, health regen... נראה לי health. כן. שמתי בטעות 6 סטמינה. קוסמה. אתה יכול לעשות מינוס ולקחת את זה. glow in the dark. הנה, באמת מינוס. glow in the dark. מה זה הכדור הזה? אני לא יודע. אבל יש פה מלא אולברט, שזה הרובוטים האלה. בוא נעשה לו סקן. הלו? excuse me? what the fuck? הנה. וואו, יש פה הד. יש פה הד. אומייגאד. אני לא בעד. זה לא מצחיק. אוי ואבוי. איך עולים למעלה? אני לא רואה כלום. עידו? אוי! זה לא מצחיק. What the fuck? אני צריך לצאת עם כמה דברים לפחות. אני לא אוהב את זה. מנוע זה טוב. Monsters, I'm not here to invade your place. למה יש שם צעדים? למה יש שם צעדים? די. למה שומע צעדים מהירים? אתה לא בא אליי? אימא'לה! שכחתי שהוא יכול לצאת החוץ!
או! פאק, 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 פאק. רוץ, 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 רוץ. נו! אומייג... עידו? מי זה? זה עידו? מי הולך שם ככה? לא, זה מימיק, מזויף. למה אני יוצא כל פעם מהמפה? Great D. מה יש לך? מה אתה... לא מוטטי. לא מתתי. הייתי למטה. כמה יש לנו? צ'יפ טוטל? יש לנו מספיק! יש לנו בסדר, אנחנו בסדר. כן, כן. בסדר. אנחנו בסדר. אחי, למה יש שם מישהו שבאמת עשה מייקל ג'קסון? ראית את זה? כן, כן, כן. זה הבוט. מישהו שרקד פשוט. Let's go to Syrian terminal. Let's go. Everything. Let's go. Give us the money. אימאלה. Give us the money. Give us the money. Let's go. We took it. חכה, אני מזמין לנו שתי פרו פלאש לייטס. קונפריים. Let's go. Oh shit, אני רוקד. איפה אתה? אני מחכה לשיט שלנו. איפה הוא? Crazy. I'm waiting for our shit. אתה. Let's go. בוא נראה מה אפשר לקנות בסטור. קוזי לייט, זה טוב. צריך קוזי לייט. Nice. This is so cozy. אני מרגיש כאילו שום דבר לא יאכל אותי עוד שנייה. אומייגאד. אומייגאד. מה אנחנו, אחי? למה הבלת אותי ככה? ארון גירית. מגלדת לי הרגל. שמת? מה שמתי? sim Peter. Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. You have 0 days left to meet the profit quota. You can use the terminal to route the autopilot to the וואי, company כמה זמן הוא במחשב? כאילו הוא מהנדס שם משהו. כן, אני מהנדס פה משהו. אנחנו הולכים למון, לא? אנחנו צריכים איזה מון אנחנו הולכים? פיטר, P-E-T-E-R. פיטר, הוא לא כותב נכון. הוא לא יודע לכתוב. אולי אני באמת לא יודע לכתוב. אומייגאד. אולי יש לי בעיה, אולי אני אוטיסטיק. האוטיסטיק זה בסדר, לא יפה להגיד כאלה דברים. אחי, לא יפה, באמת. הזמנתי לנו גם שתי ווקי טוקיז. טוב, עידו, מה זה היה? עידו, עכשיו אנחנו עושים משהו מעניין לצופים שלנו. אני ואתה עוזבים אחד את השני, ואנחנו, כל אחד הולך לכיוון אחר, עם ווקי טוקי. למה אחי עוד פעם יש מים? בוא, תהיה בשקט. ששש.
רוץ! עידו רוץ! ניסיתי להישאר בשקט, עידו רוץ! הם כולם מאחורינו! רוץ! אפשר פנס? אפשר ווק יותר... עידו, יש פה טורט! יש פה טורט! איך זורקים? איך זורקים? ג'י. רגע. מה זה? איך אני מוציא את הווקי טוקי? אלט R? אלט... left, alt. מה קרה? עידו? למה זה הסקין שלו במיינקראפט? למה זה הסקין שלו במיינקראפט? מה זה? מה אני שומע? נראה לי health. אומייגאד. פאק. Oh my fucking god! Oh my fucking god! למה זה הסקין שלי במיינקראפט, אחי? נכון? למה זה הסקין שלך במיינקראפט? הסקין שלי במיינקראפט. למה זה הסקין שלך במיינקראפט? איך המשחק יודע שזה הסקין? למה זה הסקין שלי במיינקראפט, אחי? עידו, למה זה הסקין שלך במיינקראפט? אני לא יודע איך הוא יודע שזה הסקין שלי במיינקראפט, אחי. איך התפוצצת? אחי, הירו בריין הרג אותי. זה לא הירו בריין, היה שם אקספלאודד. אחי, זה היה הירו בריין. אני מזמין לנו 2 Pro Flashlight. Let's go. יאללה בואי. יאללה, עכשיו לא מתים. בוא צריך אחורה, בוא. למה תמיד יש רנק? אימא'לה. Tell me why, tell nothing go my Tell me קופירייט. why, copyright strike. אין את? Tell me boss, אחי, לא ידעתי שיש בתוך... מתי יש... בתוך בית יש גשם? מאז ומתמיד, מה, אין לך גשם בבית? כן, ככה זה. איפה המשלוח? מאיפה הוא מגיע אבל? איפה הוא? what the fuck, זה הביל אותי. הוא פשוט הגיע. טוב, קיבלת את הפלאש פליש? הנה, למה הוא באוויר? לא יודע, נכון, הם באוויר. Let's go. yippee? עכשיו לא מתים. yippee! יאללה, בוא. yippee! עכשיו לא מתים, זה הזמן שלנו לא למות ולקבל דבר. די, מה שאתה? מה אני שומע? שומע נעת חרקרות, עמדה. אני שומע משהו עוד פעם. אחי, זה עוד פעם פרסבר. מה זה היה? מה גסוס? יא אפס. אחי, אני שומע פרסבר. איפה אתה? איפה אתה? עידו! הוא מת! הוא מת לקוצים! הוא מת? הוא מת! אומייגאד! זה אפס. אה! זה אפס. בוא, צריך לעשות את זה מהר, בוא. איזה אפס. כמה שיותר... מה זה החדר הזה? זה החדר, כן, זה החדר למעלה, תעלה למעלה. בוא נראה מה יש פה. הופה! יש פה דברים. הופה! גולדן דינג. יאללה. אנחנו מסיימים את זה. איפה הוא הולך? איפה הוא הולך? איפה הוא? עידו? אוי ואבוי! אני לא יכול לעזור לך! עידו, חכה, עידו, אני אנסה להציל אותך! מה אני יכול לעשות? עידו! אני מרגיש כאילו... מה אני יכול לעשות, יא בייזה? עלי איתו מת. אומייגאד. למה... איפה הקיוב? מי פתח את הדלת? פאק. זה עוד שהרג אותי.
need some munchies. Get your purchase. פריידי? מה שמעתי? פריידי! אני הולך הביתה, אני הולך הביתה, אני הולך הביתה, אני הולך הביתה. פארקר! מה אני שומע? מה אני שומע? מה אני שומע? אין לי לב. פאק! יש דרך... זה לא מצחיק, זה לא מצחיק, זה לא מצחיק. זה לא מצחיק. מה אני שומע? פרדי? פרדי. Go away. ביי ביי. זה דפנטלי לא חזר. זה לא יצא הביתה. אני עומד למות. זה לא... לא! לא מצחיק! זוז! what the fuck? תנו לי הביתה! הביתה! תנו לי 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 הביתה! אין לי לב חזק! תנו לי הביתה! איפה יצא הביתה? איפה יצא הביתה? איפה יצא הביתה? זה לא מצחיק! זה לא יצא הביתה! זה לא יצא הביתה! אקזיט! אקזיט! נו, אמיתי? פאק! למה זה ככה? וואי! אין לי לב! איי! יואו! יואו, חטפתי התקף לב! יואו, זה היה קשה! אחי! פרדי גרם לי להיחנק! נחנקתי בגלל פרדי, אחי! ראיתי את זה. יש לנו upgrade! יש לנו upgrade! אני... הכל... לא עשינו כלום, אבל... הכל על סטמינה, הכל על סטמינה, הכל על סטמינה, לא אכפת לי. הכל על סטמינה. אני חייב לרוץ כמה שיותר מהר. יאללה. עוד פעם. אומייגאד. עוד. וואי, אחי, מה אתה פחד? לא קרה כלום. יש לנו מספיק כסף לפנסים? רגע. לא קרה כלום. אין לנו מספיק לפנסים! בוא. בסדר, let's go, לא צריך פנסים. אנחנו our own person. יאללה, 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 יאללה. לא צריך פנסים. what the fuck? עכשיו. אני צריך פנסים. בוא, אני צריך הנה, יש פה קומדי. אנחנו צריכים 240, אנחנו רק צריכים 240. אל תצוחק עליי. איפה אני? אוי אוי אוי. עידו? עידו? לאן הלכת? עידו? לאן הלכת? אני שומע אותך, הנה אתה, הלו. מה, איך יש פה פוטסטפ שלך? איפה הוא? בוא. כמה הלכת? כמה הלכת? יחסית הרבה. אמרתי התפוצצתי. יש פה קי. אמרתי התפוצצתי. בוא אחורה, אין פה כלום. אוי, יש משהו. מה זה? שומע? נראה לי יש לנו מספיק, בוא נחזור רגע הביתה. יש לנו מספיק, אתה בטוח? כן, נראה לי שכן. יאללה, בוא נבדוק. אולי יש לנו... יש רער אחד למעלה. מספיק? כמה? יש לנו 173. 245. יש לנו. יש לנו בול! נייס. יש לנו מספיק. Let's go! Let's go, wait dude.
let's go. מה זה היה? לא יודע. אומר ארר. לבן. ארר. טוב, הולכים לקמפני. קונפרמטיב. הנה, קמפני. יאללה. בוא ניקח הכל. שלום. We like to sell everything. Please buy this. Everything 245, sir. Nice. מה? let's go. לא. עידו זה לא let's go. מה קרה? מה קרה? איך זה קרה? מה? יש לך מפתח עליך במקרה? יש לך את המפתח? לא. עליי לא, אין לי מפתח די, עליי. נו. אל תגיד לי שבאמת עשית את זה. אני אקריב את עצמי. בוא לפה. אחי, זה לא יביא לנו שום כסף. זה כן, תישאר מאחורה, תישאר מאחורה. מה? מה? זה לא יביא לנו שום דבר. אבל מה? הוא לקח את הגופה! למה הוא לקח לי את הגופה? הוא לקח את הגופה! לא! מה עושים עכשיו? או נו. כמה זמן יש לנו? או שיט! מה עושים עכשיו? מה עושים? אין שום דבר לעשות. טוב, אז... What the מה זה היה? מה זה היה? מה ראיתי עכשיו? מה ראיתי הוא לא עכשיו? יכול לראות אותי עכשיו. אוקיי, אנחנו יודעים למות. מה זה היה עכשיו? מה ראיתי את זה עכשיו? טוב, אז... טוב, לא, אנחנו מתים, אין מה לעשות. אין דרך. אז בוא נמות ביחד, כולנו ביחד. ככה זה המשחק. כי הוא אכל את הגופה שלו. למה הוא אכל לי את הגופה? אני לא מבין. הוא אכל את הגופה שלו. אכל את הגופה. אחי, הוא אכל את הגופה שלך. כן, ראיתי, אחי, לא הוא אכל הבנתי את הגופה למה. שלך. טוב, מה, אחי, זה... הוא אכל את הגופה שלך. עידו, זה טוב, סוף הפרק? בוא- זה סוף הפרק? אנחנו נגיד להם ביי ביי שאנחנו מתים? טוב, חברים יקרים, תזכור. אנחנו רוצים להצטער על זה שאנחנו מתנו. אנחנו עומדים למות. ונראה זהו. אתכם בפרק הבא. בפרק הבא נהיה יותר טובים. רגע, למה אנחנו לא מתים? מה קרה? מה? יש לנו אודיו? מה? יש לנו אודיו? מה קרה? תנסה שנייה. מה? מה? What the fuck? יש לנו אודיו? מה קרה פה? מה? מה? לא הבנתי. חכה. רגע, מה הקוואטה שלנו? חכה. אחד חסר לנו, אחד, רגע. אם אני אצליח למות עכשיו... הוא ייקח לך עוד פעם, הוא ייקח אותך עוד פעם. הוא ייקח אותך עוד פעם. הייתי. חכה, יש לי את זה. פשוט יצא מה... איך הוא יצא? זה קמפני, אין לא צריך את מונסטרס. מוזר לגמרי. מה? למה הוא לא אוכל אותי? ים. אתה לא טעים, נראה לי הוא לא אוהב אותך, הוא חושב שאתה לא טעים. או! לא! האוכל! לא, זה לא קרה. לא, עוד פעם. חוזרים עוד פעם, מה זה? נראה.
בוא נראה עוד פעם. בוא נראה, אולי אנחנו יכולים להציל את זה. אולי אפשר להציל את זה. אולי אפשר להציל את זה. נראה לי זה הסוף? לא יודע, תעשה פיטר, תעשה עולם פיטר. שנייה רגע. לא, זה לא, זה הסוף עידו. זה הסוף? אתה לא רוצה לעשות... As you have not met the עידו! quota, your טוב, צופים יקרים, אני ועידו עומדים למות. welcome to our מקווה שנהנתם מהפרק. נגמר. נראה אתכם בפרק הבא. אוהבים! ביי! ביי! לא! אני עדיין רואה אותו.